אני רוצה לעבור לעוד יוצרת, דוקטור אירית אמינוף. דוקטור אירית אמינוף, היא נולדה בירושלים להורים שעלו לארץ ישראל מפולין בשנת 1933, וכל בני משפחתם שנשארו שם נספו בשואה. היא סיימה את לימודיה ב-1963 והתגייסה לצה"ל, ושם שרתה, אחר כך נישאה לאהרון אמינוף. מכאן הקשר הבוכרי מתחיל, שגם הוא יליד ירושלים. למדה באוניברסיטה העברית בחוגים לתולדות המחשבה היהודית ולספרות עברית, סיימה את לימודיה בתואר בוגר, בהצטיינות, תואר מוסמך, ואחר כך, בעקבות שליחות שלה וחיבור שלה אל אוסטרליה, היא עושה את עבודת הדוקטורט שלה באוסטרליה, שם היא הופכת למעשה להיות סופרת, חוקרת, מחשבת חז"ל וספרות התלמוד והמדרש, שבו גם היא עוסקת בהוראה ובמחקר. ב-1981 אכן הוענק לה תואר דוקטור מטעם אוניברסיטת מלבורן. היא פרסמה ספרי הגות ומחקר וגם ספרים העוסקים בסיפורי עם מבוכרה, גם פתגמי חריזה מבוכרה היפה. אז הנה לנו יוצרת סופרת שאיננה ילידת בוכרה, מתחברת אל התרבות הבוכרית בעקבות נישואיה אל השופט אמינוף, וגם תורמת למחקר ולהפצה ולטיפוח של תרבות יהודי בוכרה. דוקטור אירית אמינוף, שלום לך. את שומעת אותנו? שלום שמעון. יופי. אני מבקשת שתסלחו לי, אני בורה, בורה, בורה ועם הארץ בענייני זומים וטלפונים. אנחנו רואים אותך את איתנו, ואנחנו מניחים שבתמונה כמובן גם בעלך, השופט אמינוף, הנה אנחנו רואים תמונת נוכחת, גם אם לא מסתדרים, לא כל אחד אוהב את הזום, הוא מסתדר עם הזום, אבל את איתנו, שומעים אותך, וגם רואים אותך, הנה, רואים אותך, את נמצאת איתנו. תודה. אז ספרי לנו בבקשה, מה מחבר אותך? איך פתאום את מהוריה מפולין למעשה, עלו מפולין, תרבות יהודי פולין, מתחברת כל כך יפה אל התרבות הבוכרית, ולא רק שמקיימת את המנהגים, אלא גם חוקרת וכותבת ומספרת, וגם אוספת את הפתגמים וחוקרת אותם. מה קורה? איך זה קורה באמת בעניין הזה? אני למעשה נולדתי בתל ארזה, שנמצאת בגבול עם שכונת הבוכרים. זאת אומרת, מילדותי הכרתי את שכונת הבוכרים, וידעתי שיש בוכרים, אני עוד מעט אתאר לכם את זה בקטע ספרותי יותר, והתחברתי בגיל יותר מאוחר, קודם כל משום שגרתי שם והכרתי אותם, וכשהכרתי את אהרון והייתי כבר חברה שלו, אז צללתי במרכאות, אבל צללתי לעומק של תרבות בוכרה, שמאוד משכה אותי ועניינה אותי, כי הייתה שונה ומגוונת מאוד, ורחוקה מאוד מהבית שבו גדלתי. ההורים שלי הם אבי מפולין ואימא שלי מרוסיה הלבנה. התרבות שלהם הייתה תרבות אירופאית אחרת. אימא שלי גמרה תיכון ביידיש של שלום עליכם באנסקי. אבא שלי למד בחדר ובישיבה, היה תלמיד ישיבה. ושניהם היו חניכים של תנועות נוער ציוניות ועלו ארצה על סרטיפיקט של חלוצים. כך שבאמת היה לי שונה מאוד להכיר את הבוכרים, ולאט לאט, לאט לאט ירדתי לעומקה של התרבות הזו, ובבית של אהרון התוודעתי לראשונה לפולקלור הבוכרי. קודם כל, יש להם תרבות חומרית עשירה מאוד. כלי האוכל שלהם הקסימו אותי. המאכלים שלהם היו מדהימים. אתה אוכל אותם בכלים כמו צ'ויניק ופיולה ולנגרי וכל הכלים היפים האלה, שעין לא יכולה להתאפק מיופיים. הבדים שלהם, המרבדים, הסוזני שתפור ביד, כל הדברים היפים האלה בתרבות החומרית מאוד משכו אותי, אבל יותר מכל הלך לי בי שבי אחרי
מספר סיפורים יוצא מגדר הרגיל, רשמתי מפיו סיפורים רבים, והוצאתי אותם עוד כשהייתי סטודנטית, בספר שיצא מטעם המוזיאון לאתנולוגיה ופולקלור בתרבות חיפה, ונקרא האמיר והאלמנה היהודיה, ולסיפורים האלה גם הכנתי הרבה הערות, וניתחתי אותם במאמר שנקרא השפעות מוסלמיות בסיפורי עם של יהודי בוכרה, והמאמר הזה יצא לאור גם בערבית, בכתב עת בירושלים המזרחית שנקרא השרק, וגם בעיתון במערכה, ואפילו ביפן הוא יצא לאור, והראו לי את המאמר הזה מצויר מהאורך, מהגובה למטה. עכשיו, חוץ מהסיפורים, מאוד מצא חן בעיניי שבכל רגע ורגע הם מטבלים את דבריהם בפתגם. הפתגם מתלבש על הסיטואציה העכשווית הרגעית. אם אמרת משהו וזה הזכיר להם, מיד אסוציאטיבית הם נזכרים בפתגם. אם אכלת, הם אומרים את זה. בשמחות, בריקודים, באבל, בצחוק, בכל מיני רגעים, הם מטבלים את דבריהם בפתגמים, ואני כבר בבית של אהרון, שהייתי חברה שלו, התחלתי לרשום את הפתגמים האלה. ושנים על שנים רשמתי את הפתגמים, ושמרתי אותם. ויום אחד, לאחר שאני כבר כמעט 41 שנים באפולה, התחלתי לחשוב להוציא אותם לאור, ואז בין ספר תלמודי אחד למשנהו, אני כתבתי לא מעט ספרים והמון מאמרים, החלטתי לקחת פסק זמן מהתלמוד ולהשקיע אותו בבוכרה, והוצאתי לאור את הספר, קוף למד זין פתגמי חוכמה מבוכרה היפה, והוא באמת מחמם את ליבי, כי הפתגמים האלה הם אמנם פתגמים בשפה הטאג'יקית, אבל למעשה הרקע שלהם הוא בינלאומי, אתה מוצא מקבילות להם בתנ"ך, בספרי החוכמה, משלי איוב תהילים, במשנה, בתלמוד, במדרשים, וכנראה שגם במשלים רבים של עמים אחרים, ואני באמת אדגים לכם כמה מהם, אבל לפני כן אני רוצה לקרוא לכם שני קטעים קטנים, שכתבתי בפרק שנקרא הבוכרים, בספר שאני מוציאה עכשיו, הוא כרגע נמצא בדפוס בעיצוב גרפי, שהחלטתי לכתוב ספר, שהוא לא מחקרי ולא תלמודי, אלא ספר עליי, על ילדותי ונערותי ובגרותי בירושלים, והוא נקרא ילדה אחת מתל ארזה. ושני קטעים קצרים מתוכו יבהירו את הקשר שלי לבוכרים, ואחר כך אני אדגים בפתגמים. כילדה קטנה ידעתי שיש אנשים סתם ויש בוכרים. ידעתי שיש רחוב דוד ויש שכונת הבוכרים. ידעתי כי כשהולכים אל סופו של רחוב דוד, או אל תחילתו ליתר דיוק, מגיעים אל השוק והולכים לראות את הבוכרים. לא העליתי אז על דעתי שאהיה בוכרית של כבוד בין חבריי הבוכרים, שאשא שם בוכרי כל ימי חיי, ואחלוק את חיי עם צבר ישראלי ממוצא בוכרי. הבוכרים שפגשתי אז היו לבושים אחרת, דיברו אחרת ונראו אחרת. מול ביתנו הסתרעו החצרות הרחבות של הבוכרים ממשפחת משיוף, שם הכרתי את כל דרי החצרות, משעות הציפייה, הצפייה הרבות, בהן ביליתי על הגזוסטרה הצפונית הניצבת מעל רחוב דוד. כשאימא הייתה פוגשת במקולת או ברחוב את הגברת משיוף ואת הנשים הדומות לה, הייתה מדברת איתן רוסית. תמיד שאלתי אותה, אימא, מאיפה את יודעת לדבר בשפה שלהן? גם לאחר שהסבירה לי לא הבנתי את הקשר בין הנשים הצבעוניות בסמלות המשי הרחבות, לסיפורים על סבא וסבתא שלי, השם יקום דמם, אדמת רוסיה הלבנה, ולא הצליחו לשרוד את אש ההשמדה. הקטע השני הקצר הוא הקטע של הקשר לאהרון. הירקן שלנו, מר אשר ראובנוף, מרחוב צפניה בקרם אברהם, היה מזן מיוחד של בוכרים. הוא היה איש גבוה, נושא קרס ענקית, שהלכה לפניו והוסיפה לו הדרת כבוד. האיש היה בעל חשבונית החרוזים הידועה, עליה היה מחשב את מחירי הירקות במהירות C שלא ראיתי כמותה. החרוזים היו רוקדים מתחת לאצבעותיו, ומיד היה המחיר קופץ מבין החרוזים. בחשבוניות כאלה היינו משחקים כילדים, ולא הבנתי מה עושה איש גדול כמו אשר הירקן עם חרוזי העץ וחשבוניה של ילדים. שנים רבות לאחר כך, בביקורנו באוזבקיסטן, פגשתי שוב את חשבונית החרוזים,
אשר שימשה כמחשבון, כמחשבון לתגרים בשווקים המקסימים של תשקנט, סמרקנד ובוחרה. אמא הייתה שולחת אותי בקביעות לרחוב צפניה, לאשר, שקרא לי הבובה. אצלו ביליתי לא מעט שעות של קורת רוח, צחוק והנאה, להוציא את סחיבת הסלים מרחוב צפניה ועד רחוב דוד בחזרה. כשבגרתי מעט, הכרתי את אהרון אמינוף, שגר בשכונת הבוחרים ברחוב אברהם תלמודי. הרחוב קרוי על שמו של הרב אברהם תלמודי אמינוף, מגדולי רבני בוחרה, שככל הנראה אינו בן משפחתם. לא ברור לי כיצד נודע לאשר היקר שהבובה מסתובבת עם בחור ממשפחה בוחרית. אשר הירקן סער ורגש. בתוכניתו היה לשבחני עם בחור אשכנזי וטוב, בעל טלטלים בלונדינים, שליבו הלך שבי אחריי, כשהייתי מגיעה במכנסיים קצרים וסנדלים לרחוב צפניה, כדי לסחוב את הירקות שהזמינה אימא. אבל האשכנזי בעל הטלטלים נשאר אצל האשכנזים, ואני בחרתי בשחרחר מן המשפחה הבוחרית. אשר היקר לא נח ולא שקט, עד שלקח את קריסו הגדולה, והלך אל בית הכנסת הגדול של הבוחרים בבת אמה, אצל הגבאי שלום בי בבא ברחוב דוד. הוא שאל, חקר, בדק וברר, היכן את צעדיו, ופנה לגשש ולבדוק מי הוא הבחור, האם הוא טוב, האם הוא ישר, ובעיקר האם הוא ראוי לבובה. בסיפוק של מנצחים הוא בישר לאמא שלי, שאפילו לא ידע בדיוק עם מי אני מטיילת, שהוא בדק את הסחורה, והסחורה טובה. הבחור בחור טוב, והוא נותן את הסכמתו. עם חותמת של אשר הירקן שאהב אותי כל כך, יכולתי להיות שקטה, והלכתי לאחר שנים אחדות לחופה. ומאחר שאהרון היה צבר ישראלי מצוי, במכנסי חקי או כחול כהה של עטה, בחולצות מקופלות שרבול ובסנדלי נמרות, לא שייכתי אותו אז לבוחרים שמן העבר השני של הרחוב. אז זה אהרון. עכשיו רציתי להדגים לכם קצת מן הפתגמים, כמה דוגמאות מיוחדות מאוד מן הפתגמים האלה, שעליהם הוצאתי את הספר הזה, שאני נהנית כל פעם שאני קוראת בו, ושואלים אותי עליו, מדברת עליו וכו'. היו לי השקות של הספר הזה, גם בירושלים, גם באפולה בבית הכנסת הבוחרי, גם בהרצליה, היה מאוד מאוד יפה, בהרצליה בבית כנסת מאוד מפואר, הקהל נלהב, הקהל היה רובו בוחרי, אבל גם אחרים, וכל האשכנזים למדו מה זה בוחרי. טוב, רבותיי, הפתגמים. הפתגם הראשון נקרא ככה, שיסלחו לי הבוחרים אם יראו שאני לא מדייקת או שאני לא בדיוק במוזיקה שלהם, אבל אני מאוד משתדלת. שצברי ילך, שמילתי לא תלך. זאת אומרת, אני מוכן לתת את צברי, כלומר, אני מוכן להישחט, אני מוכן למות, לאבד את חיי, אבל שמילתי תישאר אחריי, כלומר שכבודי ישמר. מילת הכבוד שלי וכבודי שלי חשובים יותר מחיי. לזה יש לנו הרבה מקבילות, זה דבר מאוד יפה, פתגם מאוד מאוד מעניין. השני, קוף בוסה כתר, אז בוסה יתר. כשיש הרבה מדי, גדול הבזבוז. כשיש די, בדיוק די, זה מספיק לכולם. וכמובן המשמעות של זה, שאם כל השפע תמיד גדל הבזבוז, ככל שיש יותר, מבזבזים יותר, מתפרעים יותר, מגזימים יותר, ורק כשיש במידה מספקת, זה יש לכולם. כי כולם מסתפקים ולכולם, כולם מצטמצמים ואז כולם זוכים בזה. אז אסור להגזים בשום דבר. כמובן, אני בטוחה שהכוונה לענייני רכוש, זאת אומרת לענייני כסף או לעניינים חומריים, אבל זה מאוד יפה משום שזה מסביר את המצב שלנו בחיים בכלל. הפתגם השלישי, במילה טבקי יש קוף עם אפוסטרוף, ואת האות הזאת, זו האות הכמעט יחידה שאני לא יכולה לבטא, זה קוף גרונית שאומרים אותה כמו גימל, קשה לי מאוד. ההסבר שלה הוא שצלחת שבורה לא תוכל להיות שלמה, לא תוכל להתאחד. זאת אומרת, צלחת שנשברה, גם אם אנחנו לוקחים דבק, מדביקים אותה, מחברים אותה, לעולם לא תוכל לשוב ולהיות שלמה,
וכמובן שזו מטאפורה לנפש, לחיים, לאהבה, לזוגיות, לכל. דבר שנשבר ויש בו חריץ, לא יוכל להיות שלם, לא יוכל להתאחד שוב ולהיות שלם, ואנחנו יכולים להכיל את זה על כל נושא ונושא בחיים שלנו, ממש. הפתגם הבא, שהוא פתגם שגם הוא לקוח כמובן מן החיים, מן הרצון ומן הפחד מן המוות, הפחד מן הבלתי ידוע. יקשב תו, יקשב מרג. לילה אחד חום, לילה אחד מוות. כולנו הרי רוצים למות, לעזוב את העולם הזה ללא איסורים, מהר ככל האפשר. שנהיה עד אז בריאים, שזה יהיה חד וחלק. והדרך האידיאלית לעזוב את העולם היא במהרה. שלילה אחד יהיה חום, זאת אומרת שלילה אחד יהיה חולים, ומיד למחרת כבר לא נהיה. שום דבר, ומהר מאוד אנחנו נעזוב את העולם. זאת משאלה כמוסה של כולנו, לא תמיד מתקבל, אבל היינו רוצים. תיאנדה בושטון, גירנדה נבושטון. נפלא, נפלא הפתגם הזה. היו תמיד, תמיד תיתנו, ואל תיקחו, ואל תהיו מן הלוקחים. תמיד תהיו מאלה שנותנים, ואל תהיו מאלה שלוקחים. זה גם הוראה לחיים נכונים, לחיי מוסר מתוקנים, אבל זו גם ברכה גדולה. כי אם אתם תמיד תהיו מן הנותנים, זאת אומרת שיהיה לכם, יהיה לכם ותוכלו לתת. לא תזדקקו לאחרים, לא תזדקקו לזולת, לא תדעו חסר, ואז תוכלו תמיד לתת. שמזלכם יהיה שפיר, ותאמצו לעצמכם מידות של חסד שתוכלו לתת, ואף פעם לא תיקחו. אז זה כולנו מאחלים לעצמנו, אבל החיים הם כאלה שגם אלה שיש להם תמיד לא תמיד נותנים, ולכן הפתגם הזה הוא באמת פתגם, גם עם ערך מוסרי וגם עם ערך עכשווי ומעשי. פתגם נוסף, מאוד נחמד, נומי קולון דגי ויירון. שם גדול, איך? נומי קולון דגי ויירון. נומי קולון שם גדול, דגי ויירון סיר שבור. לפעמים מאחורי שם גדול קולות קרבות, לפעמים אין שום דבר, ומסתתר מאחוריו כלי ריק ושבור ושום דבר. זאת אומרת, גאווה והתנפחות וכל אלה מעידות למעשה על ריקנות. הם אומרים, מי שעושה לו שם גדול, לא תמיד יש מאחורי זה משהו, וזה תמיד מזכיר לי את הפתגם שלנו במסכת בבא מציעה, וגם במדרש תנחומה, כתבתי כאן את מראה המקום, איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה. כשהכלי ריק, ויש בפנים מטבע, כל מטבע בפנים מצפצפת ומצלצלת וקוראת, כי הכלי ריק. זאת אומרת, כלי ריק מצלצל הרבה. אנשים ריקים עושים רעש גדול. מאוד מאוד יפה. מאוד, מאוד מוסרי, מאוד מיוחד. כן, עוד אחד, פתגם נהדר, שמסביר שאדם שסובל מאוד בחייו והולך לעולמו, הולך מקבר אל בית. אגור בחונה רפת. אדם הולך מקבר אל בית. בדרך כלל אנחנו רגילים שאדם הולך מן הבית אל הקבר. אבל פה, בכוונה מטאפורית הפוכה, האדם הולך מן הקבר אל הבית. כי אם הוא סבל ייסורים רבים והיה חולה והיה ממש אומלל, ייסורי השאול שלו הם משולים לקבר, ואז כשהוא מגיע אל המנוחה ואל הנחלה, זאת אומרת אל המוות, הוא כאילו מגיע אל הבית. אז זה מאוד יפה שאנחנו הופכים את היוצרים. שלמי, מותו של זה יפין לו מחייו. זאת אומרת, טוב מותו מחייו. אני רוצה להוסיף לכם שלושה קצרים שלא הופיעו בספר, קצרים, שמאוד מאוד מיוחדים, ואחד מהם אומר ככה, דבול מוש דורה, מוש בוש דורה, זה נשמע כמו פתגם, לקיר יש אכבר, לאכבר יש אוזן. זאת אומרת, אוזניים לכותל, ואוזניים לדרך, כמו שכתוב אצלנו במסכת ברכות, ובויקרא רבה ובקהלת רבה, יש להיזהר מרחילות, גם אם נדמה לך שאין אף אחד בחדר, כי לקיר יש אוזניים. אנחנו הרי אומרים, לכותל יש אוזניים.
העכבר המסתתר בקיר הוא מטאפורה כאילו לאוזניים של הכותל, שהוא שומע את הכל. אז תיזהרו מדברי רכילות. נסיים בדבר הקטן הזה והיפה, דושמנה בשקר קוש. את האויב שלך אל תהרוג בחרב, אלא תהרוג אותו בסוכר. זאת אומרת, אם אתה רוצה להילחם במישהו, אל תילחם בו בכלי מלחמה, תילחם בו בלשון רכה, כמו שכתוב אצלנו במשלי, לשון רכה תשבר גרם. זאת אומרת, המלחמה הטובה באויב שלך היא במתק שפתיים, בטוב ובחוכמה. תודה רבה לכם. תודה לדוקטור עירית אמינוף, באמת על המגוון שהגישה לנו, גם בצד הפרוזאי, כמובן, שני הקטעים מתוך היצירה שלה, וגם עבודת המחקר שלה על הפתגמים. היא השאירה אותנו בשני תחומים מאוד מאוד חשובים,